מלחמה היא המשך הדיפלומטיה באמצעים אחרים בשעה שצה"ל הולך ומתקרב לניצחון בצפון הרצועה מרחיב את התמרון בח'אן יונס ותוקף אל תוך מחנה בורייג' כדי להשמיד את חטיבת מרכז של החמאס מצרים מנסה ללחוץ על ישראל לקבל הסכם שיפגע בביטחונה הלאומי בעוד נתניהו מפרסם מאמר דעה בוול סטריט ג'ורנל שמציג מהם מה התנאים של ישראל לסיום המלחמה שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-81 למערכה על הגנת ישראל. אונר"א לא דיווחו מאז ה-22 בדצמבר כל נתון חדש לגבי מספר ההרוגים ברצועת עזה או המצב ההומניטרי במקום, לפי היקף ההפצצות של חיל האוויר כמו למשל, הפצצת היישוב אל-מרזי אתמול, מדרום לבורייג', שלפי הדיווח המקומי, הביא לחיסולם של לפחות 100 ערבים, אפשר להניח שמספר ההרוגים כבר חצה את ה-21,000. ישנם דיווחים מקומיים על חילופי אש קשים במחנה בורייג', המחבלים טוענים שהם הצליחו להשמיד טנק של צה"ל שחדר למחנה, בזמן שהקרב המקומי ממשיך. גם מחנה זה וגם נוסירת ממערב מופצצים ומופגזים כשהמטרה בסופו של דבר לתקוף ולכבוש את דיר אל-בלח ולהשמיד את חטיבת מרכז של חמאס. אתמול דובר צה"ל הצהיר אנחנו מרחיבים את התמרון במרחב חניונס. חטיבה 4 פועלת לביסוס אחיזה מבצעית בעיר זאת, היא חיסלה עשרות מחבלים מחילופי אש והשמידה לפחות 100 תשתיות טרור, חשפה והשמידה עשרות פירי מנהרות, ואתמול לצד יהלום כבשה מפעל בטון מקומי שהיה חלק מתהליך בניית המנהרות וגם מכרתה לייצור נשק, שני אלו הושמדו כשביממה האחרונה חיל האוויר תקף לפחות 100 מטרות בכל רחבי הרצועה הגארי גם ציין שנמצאו עדויות בבית החולים האינדונזי שבעיר ג'באליה לפעילות טרור רחבה כולל שימוש בבית החולים כנקודה ליציאת מחבלים לטבח של 7 באוקטובר עדויות להחזקת חטופים ומודיעין שיאפשר להיאתר ולחלץ חטופים אחרים שכונת סג'איה, מעוז הטרור החשוב ביותר של חמאס כבר נמצאת בשליטה מלאה כל מזרח השכונה על כל מבנה ומבנה שוטחה לחלוטין ומזה כשבוע שלא היו דיווחים על חילופי אש או פעילות מחבלים במקום. ביממה האחרונה לא היו דיווחים על היתקלויות בזייתון, סברה ושיח' רדואן, וזה נראה שאלו או טוהרו או על סף טיהור. דארג' טופח שבמרכז הרצועה נותרה המעוז האחרון של חמאס שלא הושגה בו אחיזה מבצעית אתמול אוגדה 162 הובילה התקפה לכיבוש מוצלח של שני בתי ספר מקומיים שם חוסלו המחבלים חלקם נכנעו, בהם פעילי חמאס והג'יהאד שהשתתפו בטבח של 7 באוקטובר בבתי הספר נתפס אמל"ח רב כולל מטענים בתוך שקיות של אונר"א, קלשניקובים ואף 15 חגורות נפץ בחזית הצפונית חיזבאללה ניסה לשגר אתמול רקטות לגליל המערבי הוא תקף אתמול והיום באמצעות נ"ט אל עבר בתים אזרחיים בכוונה תחילה היום הוא שיגר רקטות וירה פצצות מרגמה אל עבר מטולה, קריית שמונה, בית הלל ומשגב עם חיל השריון ירה פגזים אל עבר מקורות ירי הנ"ט וחיל האוויר תקף מטרות של חיזבאללה בלבנון כשאתמול חוסל בתקיפה אווירית בדמשק יועץ בכיר במשמורות המהפכה שהיה מקורב לקאסם סולימני. ביהודה ושומרון היו מספר התנגשויות אלימות כולל הפסדים והשלכת בקבוקי תבערה היו מעצרים בכפרים רבים כולל במזרח ירושלים תוך החרמת כספי טרור, אקדחים ומטענים מאתמול בלילה ועד היום בצהריים, צה"ל, מג"ב, שב"כ, ניהלו מבצע נרחב במחנה נור א-שמס שבמזרח לטול כרם, במקום נעצרו 33 מבוקשים, נחשפו והושמדו מטענים בצדי הדרך, נחשפה והושמדה מעבדה לייצור מטענים, הוחרמו עשרות מטענים אחרים וכלי נשק מאולתרים. סך המבוקשים שנעצרו בגזרה זאת מתחילת המלחמה הגיע ל-2550 בהם 1,300 פעילי חמאס. לא היו אירועים חדשים בזירה הימית, בעוד חיל האוויר האמריקאי תקף אתמול מספר תשתיות טרור בעיראק שהיו בשימוש כדי לייצר כתב"מים או שיגורם נגד בסיסים אמריקאים בסוריה ועיראק. מצרים עדיין מנסה לקדם את הצעת השלום שלה בשלושה שלבים השלב הראשון יכלול הפוגה של שבועיים עד שלושה שבועות בתמורה לשחרור 40 חטופים ו-120 אסירים ביטחוניים במהלך הזמן הזה יתנהלו מגעים להקמת ממשלת טכנוקרטים שתכלול את חמאס, פת"ח וכלל פלגי הטרור של הערבים שמכנים את עצמם פלסטינאים סינואר אמור לוותר על שליטתו ברצועת עזה לטובת אחדות המחנה הזה בשלב השני שחרור גופות החטופים שנרצחו בשבי חמאס וחיילות בתמורה לעוד אסירים ביטחוניים ובשלב השלישי צה"ל ייסוג מרצועת עזה לפני הקמת מדינה פלסטינאית ושחרור כל החטופים וכל האסירים הביטחוניים ושבויי הטרור מהרצועה ישראל לא יכולה לקבל את התנאים האלו וב-25 בדצמבר פרסם ראש הממשלה בנימין נתניהו מאמר דעה בוול סטריט ג'ורנל לפי נתניהו, לישראל יש שלושה תנאים לסיום המלחמה וכניסה לכל תהליך של שלום. האחד הוא השמדה מוחלטת של חמאס על כל פלגי הטרור בכל רחבי הרצועה. השני הוא דמיליטריזציה, לוודא שאין סיכוי לצמיחת ארגון טרור מחודש כשהוא מציין את הצורך של ישראל לשלוט בציר פילדלפי ולשמור בעתיד הנראה לעין ללא ציון פרק הזמן במאמר על כוח צבאי ברצועה וכתב שלעביר לרשות את המשימה הזאת היא אשליה מסוכנת והשלישי הוא דה רדיקליזציה בדומה למה שקרה בגרמניה לאחר מלחמת העולם השנייה הן בעזה והן ביהודה ושומרון ולהפסיק כל חינוך לאלימות ולחנך לשלום ולהפסיק כל הסתה של אימאמים לרצח יהודים המגעים עדיין מתנהלים מאחורי הקלעים ישראל נכונה להפוגה בת מספר ימים לשחרור 40 חטופים, אולם לא מוכנה לוותר על השמדת חמאס. קהיר רוצה לעצב את הסוגיה הפלסטינאית לצד קטאר לקראת היום שלאחר אבו מאזן, ולא מאמינה שזה אפשרי להשמיד את חמאס. כשהדיונים הדיפלומטיים האלו מתבססים על התוצאות בשטח, וככל שישראל תכבוש ותקטוש את רצועת עזה, כך עמדתה בשולחן המשא ומתן תלך ותתחזק. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-81 למערכה על ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.